תן לי נשימה, אני צריכה שנייה. 101, עוד חרדה, לב דופק, דופק, כי הפלת לי פצצה, אולי קצת לחוצה, אפילו לא הכרתי לו את כל המשפחה. בוא ניקח את זה לאט, רק תיתן לי את המבט. אז די אם זה די אם You wanna think אני קיבלתי את הרינג, אמרתי לך זה שלך, צעקתי די ביי, זה קשה לי מדי, וזה לא סוד שאתה תחזור בחזרה. אני לא שלך.